עכשיו 823 אצלנו כאן ברדיו קול ברמה החדש על הבוקר. אנחנו עכשיו רוצים לדבר על מה שקרה במהלך החג ונוגע לכל אחד ואחד מאיתנו. אולי גם נגיש זאת בכיס בקרוב. אורן אלמן, סמנכ"ל חברת חשמל, שלום לך, בוקר טוב. שלום נועם, בוקר טוב לך, למאזינים ולמאזינות. אז במהלך עבודות תחזוקה שנערכו במהלך החג התגלו סדקים בצנרת של אסדת הגז הטבעית תמר בלב הים, ואז מה שקורה זה שהזרמת הגז לחוף מופסקת מיד, נכון? כן, אז תשמע, תמר בעצם המשמעות שלו, של המאגר הזה, זה שהוא מספק את הגז שמשמש לייצור רוב החשמל בישראל. אנחנו והצרכנים הפרטיים משתמשים בגז בדרך כלל בכדי לייצר חשמל. אז התקלה הזו בעצם יצרה את הספקת הגז לישראל, ולכן יש לנו איזשהו משבר כרגע. זה דבר שאנחנו צריכים מערכות מיוחדת. אז אנחנו משתפים פעולה ומתואמים, אנחנו חברת החשמל משתפים פעולה ומתואמים לחלוטין עם משרד האנרגיה, כי משרד האנרגיה מנהל את משק האנרגיה וגם עם כל הגורמים האחרים, אבל אנחנו מנהלים את כל הנושא של החשמל בתוך המשבר הזה. יושב ראש החברה שלנו יפתח רונטל והמנכ״ל וגם הנהלת החברה נמצאים בקשר עם כל הגורמים האלה, מקיימים מערכות מצב שוטפות. האמת היא שעכשיו יצאתי ממש מערכת מצב בכדי להתראיין אצלכם, ואנחנו בערכות מיוחדת ובכוננות. נפתח לפי ההחלטה של היושב ראש והמנכ״ל חדר מצב היום, ביום שישי כבר, במהלך החג גם, קיימנו הערכות מצב, אל תספר למאזינים שלך. וחטיבת הייצור והאנרגיה של חברת החשמל נמצאת בכוננות. הבעיה היום היא שבעצם כל התעשייה וכולם חוזרים לעבודה, זה אומר שהביקושים לחשמל גדלים, ולכן אנחנו צריכים מערכות מיוחדת, מיוחדת אפילו מאוד. אמרת כן, אמרת ככה בחטף, אל תספר למאזינים שלך, ועוד קודם כך רציתי לשאול אותך, מדוע בעצם עושים עבודות תחזוקה במהלך החג, במקום לא, הם לא עשו עבודות תחזוקה במהלך החג, התקלה התגלתה לפני החג. זאת אומרת, עבודות התחזוקה היו מתוכננות, אני לא יודע אם הם עושים עבודות לחג עצמו? כן, אנחנו לא היינו אמורים לעשות שום עבודות במהלך החג, אבל הם, התמר, יש להם את, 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 את סדר היום שלהם, אתה יודע, זאת אומרת, אנחנו לא... מי זה הם? הם שייכים למי? לדלק. נובל אנרג'י, דלק. הם לא קשורים לחברת החשמל. ומדובר בעובדים יהודים למיטב ידיעתך? אני לא יודע, אני לא... בוא נגיד שזאת זווית שלא נכנסתי אליה עדיין. אנחנו עוסקים בהספקת חשמל לאזרחי ישראל, אז אני לא יודע להגיד לך לגביהם, ואנחנו גם לא נכנסנו לסוגיה הזאת, וכשצריך לספק חשמל, אז לטעמנו זה מוצר שהוא חיוני, שגם חיים תלויים בו, ולכן יש... טוב, אתה יודע, על חיים תלויים בו יהיו מי שיחלוקו ויאמרו, הנה, עובדה, עכשיו החיים לא ממש תלויים, כי חברת החשמל מוצאת את האלטרנטיבה ויש את הפתרונות לתת. נכון, אבל חברת החשמל גם עובדים שלנו עבדו בשבת בכדי שיהיו את האפשרות הזאת כמו תמיד, אתה יודע, זאת אומרת, תחנות הכוח שלנו לא פועלות, זה לא... כן, זה ברור, גם יש את ההיתר ההלכתי בגלל בתי החולים ופיקוח הנפש שיש כמובן, ואף אחד לא מזלזל בזה חלילה. אני רוצה לחזור איתך רגע חזרה לתקלה. לפי מה שאתה יודע, יש מקום אחד שמדבר על צינור חמצן למשק שניתק, יש מי שמדברים על סדקים בצנרת אסדת הגז הטבעית. למיטב ידיעתך, מה באמת היה שם? יש שם איזה שהם סדקים, זה כל מיני פרטים טכניים שאני לא חושב שמישהו מהמאזינים שלנו עכשיו יכול להבין בהם, אבל יש תקלה כזו שמחייבת בעצם את ההשבתה של הזרמת הגז. התיקון שהיה אמור להיות, התחזוקה, עבודות התחזוקה היו אמורות להוריד את הספקת הגז ב-50%, אבל כרגע היא נפסקה לחלוטין בגלל איזושהי תקלה, ולכן בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו עוברים, אנחנו המשק עובר לשימוש, לייצור חשמל באמצעות דלקים חלופיים, שהדלקים החלופיים זה פחם, סולר, מזות וגז מהאונייה המגזזת. יש לנו אונייה מול חופי חדרה, זו אונייה שלפני 6 שנים, בעקבות משבר הגז המצרים, אתה זוכר שלא היה גז מזמן. אז שפוצצו את הצינור ההוא. נכון, בדיוק. אז החליטו גם משרד האנרגיה וגם יושב ראש חברת חשמל לייצר איזושהי אלטרנטיבה ולהביא אונייה שבתוך הים מול חופי חדרה, היא אונייה אדומה כזו, אפשר לראות אותה מהחוף, היא מזרימה בעצם גז, היא מביאים אליה גז נוזלי, היא הופכת אותו לגז טבעי, ואז מזרימה אותו לתוך הרשת של הגז, וכך בעצם יש הספקת גז, אבל היא מספקת רק 12% פחות או יותר, או אפילו עכשיו היום יהיה פחות מתמהיל הדלקים, זאת אומרת מייצור החשמל. רוב החשמל בישראל היום, במהלך החג, יוצר באמצעות פחם. 45% מהחשמל בישראל יוצר באמצעות פחם, 35% באמצעות סולר, 12% גז טבעי
ו-7% בערך אנרגיות מתחדשות, שזה בעצם הפוטו-וולטאי וכולי. אז צריך לזכור שאירוע כזה יכול לקרות לא רק ביום חג, אתה יודע, הוא יכול לקרות גם ביום רגיל כמו שאנחנו נמצאים עכשיו, אבל הוא יכול להיות... כן, אני רק חושב לעצמי, מה היה קורה אם הוא היה קורה ביום חם מאוד או ביום קר מאוד, בחורף או בקיץ, בימים שבהם נשברים שיאים כאן במדינת ישראל. נכון, אז הבעיה הייתה גדולה יותר, אבל כרגע מה שחשוב להבין זה שבלי פחם היו הפסקות חשמל. תחנות הכוח הפחמיות שלנו, גם אורות רבין בחדרה וגם רוטנברג באשקלון, שתיהן עובדות מלא מלא, זאת אומרת 8 יחידות מתוך 10 יחידות. אנחנו למזלנו לפני כמה שנים התחלנו בפרויקט שיזם אותו משרד להגנת הסביבה ביחד עם חברת החשמל של הפחתת פלטות בצורה משמעותית, וכמעט חצי מהפחם מהחשמל שמיוצר, חצי מהיחידות שלנו באורות רבין וברוטנברג כבר פועלות עם הפחתת פלטות משמעותית, וזה פרויקט שעלה מיליארדים שחברת החשמל עובדת עליו קשה מאוד, ולכן זה גם ברמה האסטרטגית מוריד את רמת הזיהום כתוצאה מייצור חשמל באמצעות פחם. צריך לזכור, פחם וסולר הם מוצרים מזהמים, מזהמים את האוויר, ולכן אנחנו צריכים לנסות עד כמה שאפשר להפחית את הפלטות, ועשינו פרויקט שבאמת עושה את זה. אבל צריך לזכור שפחם, בלי פחם עכשיו היו הפסקות חשמל. עכשיו אני רוצה לרגע לקחת אותך ברמה האסטרטגית, ותסכים איתי רגע להיכנס לנושא האסטרטגי. כשיש רק צינור אחד, ואנחנו רואים מה קורה בו, זה לא משהו שיכול אולי אפילו להיות מסוכן למדינת ישראל בסיטואציה כזו או אחרת, אם וכאשר חלילה מישהו מבקש לפגוע באותה אסדת גז, או בצינור המוליך, או בכל מה שמוביל בסופו של דבר את הגז אלינו? תראה, אז קודם כל, בעניינים האלה, ברמה האסטרטגית, יש חשיבה, וכמו שאתה רואה, אין הפסקות חשמל, למרות שהצינור האחד לא מספק חשמל לישראל. יש תמהיל דלקים שמספק את הצרכים של המשק. היום אנחנו נהיה עם בערך 2,000 מגוואט רזרבה, מעבר לביקוש שהיום יהיה בערך 10,500, כך שבכל אופן עומדים גם בביקושים האלה. מעבר לזה, זה לא עניין של חברת החשמל, אנחנו לא... לא, כי בעבר יפתח רון טל, יושב ראש הדירקטוריון שלכם, של החברה, כן התבטא בנושא, לפחות ב-2013, כשהוא אמר שהוא התייחס ספציפית לנושא הזה של גז שמובל בצינור אחד, ואמר שאם וכאשר תהיה תקלה בצינור, זה יחייב לעבור לדלקים מזהמים. הוא אז קרא לפתוח מיידית בהקמת צינורות גז נוספים, הוא אמר לפחות 2 צפונים ו2 דרומים, והנה הוא פשוט ידע את התרחיש שיקרה. נכון, אבל בגלל זה גם עושים את זה. זאת אומרת, יש מאגרי גז נוספים שמפתחים בים, שאותם יביאו צינורות נוספים, ולכן זה ייצר אלטרנטיבה, או יתירות, מה שנקרא בשפה של, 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 של חשמל, להספקת גז לישראל. וברגע שהמאגרים האלה יפותחו, ומשרד האנרגיה עובד על זה חזק עכשיו, אז יהיו צינורות נוספים. אז אנחנו כרגע, מה שאנחנו יכולים לעשות זה להתמודד עם המצב שיש כיום, והמצב שיש כרגע הוא שאנחנו צריכים עם תמהיל דלקים נכון, ועם עבודה מאוד מאוד מאומצת של העובדים שלנו, ועם פחם, ועם סולר, ועם מזות, ועם אנרגיות מתחדשות, והגז כמובן מהאונייה המגזזת. אגב, עוד מעט יהיה משלוח נוסף, ואז יוכלו להגביר את ייצור החשמל באמצעות גז מהאונייה הזו, לספק חשמל לאזרחי ישראל. אגב, אתה יודע לומר לי, האם זה עולה לנו יותר? כן. כן, ובכמה? אז יפה, אז קודם כל, אין ספק, תראה, גם גז, גם סולר, גם מזות וגם פחם, מעבר לזה שהם יותר מזהמים, הם גם יותר יקרים מגז, ולכן זה יעלה יותר, אבל זה תלוי בשני דברים: כמה זמן זה יימשך ורמת השימוש בחומרים האלה. אנחנו במהלך החג עבדנו קשה מאוד על הספקת חשמל, אנחנו, וזה אני חושב שאנחנו מסכימים, ברמה של הכשרות, של קדושת החג, לא עסקנו בחישובים כלכליים. אבל עכשיו תעשה לי את זה כשאנחנו ביום חול, כמה עולה לכם שעה אחת? אני רוצה להגיד לך, באופן עקרוני אנחנו אחראים, חלוקת האחריות היא כזו, אנחנו אחראים על הייצור של החשמל, מי שקובע את תעריף החשמל ואת העלות של החשמל זו רשות החשמל, שהיא הגורם שמפקח עלינו, ואני בטוח שאנחנו נשב איתם, הצוותים הכלכליים שלנו ושלהם, ונחשב את העלויות העודפות. כרגע מה שחשוב זה לספק חשמל. כשיש מצב שיגלגלו את זה בסוף עלינו, הצרכנים? כן,
אני מניח שכן, אבל שוב פעם, זו החלטה בסופו של דבר של רשות החשמל. כן, וזה, ופה אני שאלתי את השאלה הזאת, ופה גם ההערה שלי, יכול להיות שאת זה צריכים לגלגל על אותן החברות גז שעושות כל כך הרבה מיליארדי שקלים עלינו, הציבור, ונהנים מהרווחים שלנו, ואולי כשיש תקלה שכזו, הם צריכים לשאת באחריות לכך. אני מניח שאתה תסכים איתי בשקט בשקט. לא, אני אגיד לך שאני סמנכ"ל בחברת החשמל. אתה לא רוצה לומר את זה, לכן אמרתי בשקט בשקט. לא, זו לא החלטה שלי, זה לא עניין שלי. בסופו של דבר זה עניין של מדיניות. מה שיחליטו שם למעלה, זה מה שגם יקרה. אני רוצה להודות לך, אורן אלמן, סמנכ"ל חברת החשמל. תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה, שנה טובה, להתראות. עכשיו לנושא אחר.